יש לי כמה דקות להכין משהו מתוק לאספת הורים היום בערב. אני הולכת להכין להם מאפה שזיפים מהמם מבצק פריך מצונן ללא צורך בהפשרה. אני פשוט פותחת את הבצק המגולגל ביחד עם הנייר אפייה ומניחה אותו למחבת. עכשיו אני מערבבת סוכר עם שקדים טחונים ומפזרת על התחתית של המאפה. בשלב הבא אני חוצה שזיפים ופורסת אותם לפרוסות דקות. ולהניח אותם כמו שהם על הבצק. עכשיו אני מקפלת את הבצק על השזיפים. הבצק מאוד גמיש והוא לא נשבר והוא ממש נוח לעבודה. ועכשיו זה הולך לתנור ל-45 דקות. וואי, זה נראה מעולה וזה מריח כל כך טוב, אני בטוחה שהם הולכים להשתגע על זה באספת הורים.